חברים, בוקר טוב. כבר הרבה זמן אני חושב על זה. חשבתי שאפשר לעשות את זה רשמית ולצאת מהארון בפניכם. חברים, אני שמן. חלק אמרו לי שהמצלמה של הפלאפון מורידה 5 קילו, אז הרגשתי מחויבות להגיד לכם את זה כדי שלא תטעו לרגע. כי אני יודע שבאיזשהו מקום אני נופל על אותה משבצת של בר רפאל מבחינת סלבס. עכשיו, להיות שמן זה סבבה, כי אתה תמיד תהיה החמוד של החבורה, דבר ראשון. דבר שני, תמיד יש לך את האישור של החברה לאכול כמה שיותר ולא לשים זין על זה. אבל לצערי זה לא כזה בריא, ואני רוצה להמשיך לחיות חיים ארוכים ולהמשיך לעשות לכם סרטונים נחמדים. אז אתמול אמרתי לעצמי, אביעד, היום בבוקר אתה קם ואתה מתחיל דיאטה. עכשיו, אני חייב לומר שאני פה מ-9 בבוקר, ו... עכשיו מה השעה? 10. ואני סוג של הבנתי את הנוסחה. אני, אביעד בלאלי מהוד השרון, הולך להיות חלי ממן הבא. תנו לי להסביר לכם איך זה הולך. דבר ראשון שאתה צריך לעשות בתור מפלצת מגילה ורופסת זה לקום בבוקר עם חיוך, ממש לפתוח את הבוקר באווירה מקסימה ורומנטית. דבר שני שאתה צריך לעשות בתור זבל כימי עם תחת נוזל זה להביא לעבודה אביזרי עזר. הדבר הזה שאני מחזיק פה מכיל בתוכו בעיקר אוויר, אולי קצת פלנקטון, מה שיכול בקלות להשביע ליום שלם 6 נמלים בוגרות. הדבר הבא שאתה עושה בתור חר השומני, אתה לוקח את זה ומכניס את זה לפה. זה סרטים של זה, זה לפחות 6 קלוריות כל אחד. זה טעים בדיוק כמו שזה נראה. אחרי שהקטע ב3 צבעים שונים ואתה מרגיש שהכבד שלך כבר מתחיל לקרוס, אתה יכול להתחיל ולראות את כל הסרטים של מיכל צפיר. מסמך אקדמאי מרהיב שסחף המונים בדרך לאברבנל. אחרי 5 שעות של הסרטים שלה, אתה בבכי חסר שליטה, מתקשר לפסיכולוג ומודיע לו שאתה מתאבד. עכשיו שאתה יודע שהעזרה בדרך, בחסות בית חולים אסותא, יחד עם שטיפת כאבה ממש לא כואבת, אתה יכול לאכול את המגש הזה, מלא בקורסונים.